אם האדם יש לו בעיה של מידות עם זולתו, אין לו שייכות בתורה של בורר עולם. עד כדי שאם הוא כן מלמד תורה, השם צריך לקחת אותו מן העולם. כי השם אומר, אני לא יכול שאדם שיש לו בעיה במידות ילמד תורה לעם ישראל. אי אפשר. וההסבר הוא פשוט. כי הרי הלל, מה אמר לו לאותו אחד? מה ששנוי עליך לא תעשה לך בך, וזה הכל התורה. כל השאר תלך תלמד זה פירושים. מה הכוונה? רבותיי היקרים, הרי כדי שנוכל לקיים את התורה על נכון, צריך שהאדם ישבור את העני שלו. אדם צריך לקום בבוקר מוקדם לתפילה, אדם צריך ללכת לעזור לאחר, אדם צריך להבליג, לשתוק, לשמוע בזיונו ולדום. כל הדברים האלה זה שבירת המידות, תיקון המידות שלך. אבל כדי לתקן את המידות שלנו צריך לשבור את העני שלי. כדי לשבור את העני שלי, האדם חייב לוותר על עצמו. איך אדם מתרגל את זה שהוא צריך לוותר על עצמו? הוא אומר, קצת, תשבור את האנוכיות שבך, את הרצונות שלך. זה כשאתה אוהב את השני כמוך, הוא אומר, אתה מוותר בשביל האחר. גם כשזה על חשבונך, אם זה לא קשור בחיים שלך, כיוון שאנחנו יודעים שכשזה מגיע לחיים, זה התורה אמרה, חייך קודמים. זה נכון. אבל כל זמן שזה לא קשור לחיים שלך, אתה צריך לוותר לחבר שלך. כשאתה מתרגל את הוויתור הזה, גם יהיה לך יותר קל לוותר אצל בורא עולם. כשיגידו לך, אתה צריך לוותר על שעת שינה, או אתה צריך לוותר מהממון שלך, או ממה שיש לך למען הזולת, יהיה לך יותר קל, כי כבר התרגלת לוותר. אבל כשאדם לא יודע לוותר, והאדם תמיד רוצה את מה שמגיע לו, כיוון שזה לדעתו מה שמגיע לו, אז הוא לא מוותר על כך, אז מה ייתן לו את הכלים כדי שהוא גם יוותר לבורא עולם? כל התורה זה ויתורים. לוותר על כל הרצונות, הדרישות שלנו, התאוות שלנו, כל זה לוותר לכבוד קודשה ויריחו. רבותיי היקרים, בימי ספירת העומר, העבודה הגדולה ביותר שלנו היא עבודת המידות. ואדם צריך להשים לב שבכל תקופת הספירה, כל יום אדם צריך לטפס מדרגה כדי להיות כלי ראוי להשראת השכינה וקבלת התורה. אם אדם רגיל לכעוס, ואין לך מי שלא כועס כמעט, שיעבוד על המידה על הזו. מה זה נקרא לעבוד על הכעס? זה לא אומר שהאדם שרגיש שיכעס, פתאום יגיד אני לא כועס יותר לעולם. אין כזה דבר. אלא, אתה רגיל לכעוס 20 פעם ביום, תכעס 19 פעם ביום. זה גם דבר גדול. זה תיקון. כי את הפעם האחת ששברת את הכעס, התקדמת. ויותר מזה רבותיי, גם אם האדם רגיל לכעוס 20 פעם והוא יכעס 20 פעם, אבל את הכעס שהוא היה צריך לכעוס, הוא אומר לעצמו, שמע אני מתאפק, כמה זמן? דקה אחת אני מתאפק, אני אכעס עליו אבל לא דקה, והוא כעס עליו בסוף, אבל דקה אחת הוא יתאפק וזה גם עבודה. כך אדם צריך לתרגל, כי החפץ חיים עליו השלום אמר, אם אדם רגיל לדבר 100 פעם ביום לשון הרע, והוא ויטל פעם אחת, הוא כבר נהפך להיות מבעל לשון הרע למדבר לשון הרע. הוא כבר לא בעל לשון הרע. זה שונה לגמרי. כי בעלי לשון הרע, קט מספרי לשון הרע, לא רואים פני שכינה. כשיבוא המשיח, יש איזה סלקטור שעוצר כמה סוגי בני האדם, ולא נותן להם להיכנס לראות את המשיח. וסימנם חשמל. חנפנים, שקרנים, ליצנים ומספרי לשון הרע. אלה הקבוצה הזאת, אין להם כניסה. מה זה מספרי לשון הרע? כולם מדברים לשון הרע, אז אין אף אחד סיכוי. אומר החפץ חיים, זה לא מי שמדבר. שמעת מה הוא עשה? נכון, לשון הרע, אין מה להגיד. אומר, מי שנקרא קט מספרי לשון הרע, זה אחד שאומרים לו, אתה יודע שאסור לדבר לשון הרע, עזוב אותך, זה לא בשביל. זה אחד כזה, לא רואה פני שכינה. אבל אם זה אחד שאומר, אני יודע, אבל השם יסלח לי. אני אנסה פעם להשתדל יותר. וכל פעם כואב לו הלב על זה שהוא מדבר. אבל מה לעשות, הוא נכשל עוד פעם ועוד פעם. האדם הזה הוא לא בקט של מספרי לשון הרע. ואומר החפץ חיים, יכול להיות אחד שמדבר 1,000 פעם לשון הרע, ואחד שדיבר רק פעמיים לשון הרע, זה שדיבר 1,000 פעם כן יראה את המשיח, והשני לא יראה אותו. למה?
כדי שדיבר אלף פעם, כל פעם היה לו כאב בלב. איי, מה עשיתי? למה דיברתי? חבל שדיברתי, לא הייתי צריך לדבר. כואב לו. והשני אומר, לא אכפת, הוא דיבר רק פעמיים. אבל בפעמיים האלה הוא אמר, זה לא בשבילי. אז אותי, לשון הרע, זה לא בשבילי, אני מדבר. אז זה לא קשור אליי הדבר הזה. זה בקט וזה לא בקט. אומר לנו הרב, ולפי זה, אם האדם מדבר 100 פעם היום, ופעם אחת הוא רצה לדבר והוא התאפק מלדבר חצי דקה, בסוף הוא לא הצליח והוא דיבר את זה, הוא כבר לא בקט מספרי לשון הרע, כי כן אכפת לו. שהרי חצי דקה הוא כן שמר, למה הוא שמר על זה? סימן שהיה אכפת לו, הוא כבר יצא מהקט מספרי לשון הרע. תראה כמה זה דבר גדול. להתאפק אפילו. אפילו בסוף אמרת, אבל התאפקת. אותו דבר בכל המידות שלנו. האדם לא יבוא ויאמר, תשמע, אם גם ככה אני לא יכול להיות מושלם במידה הזאת, אז זה לא בשבילי בכלל. לא, מה פתאום? תעבוד על המידה הזאת לפחות פעם אחת ביום, חצי פעם ביום, דקה ביום. תעבוד עליה. זה רבותיי היקרים, רצון הקדוש ברוך הוא מאיתנו בימי ספירת העומר. העבודה על המידות. ובעיקר ההבחנה וההסתכלות איך אנחנו נוהגים כבוד בזולתנו. ורבותיי היקרים, נביא את הקטע הזה מן הפרשה, לקשר את הדברים לפרשה. עד כמה אנחנו מחויבים כבוד בזולת. בפרשת שמיני, ויקרא משה אל אהרון ואל בניו ואל זקני ישראל וכו'. רבותינו אמרו, למה משה רבנו קרא להם? קרא להם כדי להודיע להם שאת הכהונה אהרון מקבל על ידי ציווי הבורא ולא על ידי החלטה עצמית שהוא החליט ללכת ולקחת את הכהונה לעצמו. שואל הרב גלינסקי, ומה אכפת לנו? שיגידו מה שהם רוצים העם. אהרון הכהן, השם ציווה אותו, משה יודע, אהרון יודע, שיכנס לעבוד. מה צריך לעשות? פרסומת שהשם אמר? אומר לנו, ולא זו בלבד. לאחר שאהרון נבחר והלך לעבוד את העבודה והקריב את הקורבנות, לא ירדה שכינה. הקריב את הקורבנות, עשה את כל העבודה, לא ירד הענן על המשכן. באמו, אהרון הכהן לאח שלו, אומר לו משה רבנו, יודע אני, שהנה, כיוון שראה שנעשו הקורבנות, ונעשתה העבודה ולא ירדה שכינה, אמר אהרון, אני יודע שזה בגללי שלא ירדה שכינה, כי השם כועס עליי, בגלל מה שעשיתי בעגל. אבל אמר לו אהרון לאח שלו, למשה, ביישת אותי. למה אמרת לי לבוא ולהקריב קורבנות ועכשיו לא ירדה שכינה? מה כולם מדברים? הנה אהרון עשה את מה שעשה והשם הוא נותן לו את השכינה. סימן שהשם לא רוצה אותו. אומר לו אהרון לאח שלו משה, ביישת אותי. לכאורה, שואל הרב גלית, כי אני לא מבין. מה הטענה של אהרון הכהן משה רבנו? מה אתה רוצה ממנו? מה זה ביישת אותי? אם יש כאן איזה בעיה שבאמת אתה לא ראוי ובגלל זה לא ירדה שכינה, אז תתקן את עצמך. אבל אם אתה חושב שיש בעיה, לא משה הוא הכתובת לבוא אליו בטענה, ביישת אותי. מה העניין הבושה? ואתה אהרון הכהן, מה שהיה חבוש הזה שלא ירדה שכינה, אכפת לך מהבושה, צריך להיות יותר אכפת לכאורה מהצער, שלכאורה השם לא מקבל את העבודה ואת הרצון שלך. רבותיי היקרים, אומר שם הרב כך, התורה כאן רצתה ללמד אותנו שיהיה האדם גדול ככל שיהיה בעולם, שיהיה האדם ראוי ככל שיהיה ראוי בעולם. לכל אדם יש את העניין של הפגיעה, של הכבוד האישי, של הנגיעות, של התחושות של האני שלו, ואנחנו חייבים לנהוג בכל אחד בכבוד. ולא משנה מי הוא האדם, יהיה הכי צדיק בעולם, אתה תגידו בטח לא אכפת לו, לא משנה, אני מכיר אותו. אני מכיר את אשתי, אני מכיר את בעלי, אני מכירה את בעלי, אני מכיר את הילד. בסדר, לא נורא, הוא יסלח, הוא יוותר. אין כזה דבר, רבותיי. בא בורא עולם מלמד אותם שמשה רבנו הייתה טענה, אהרון היה לו טענה על משה, למה ביישת אותי? אבל אהרון קודש קודשים, אהרון הוא זה שהבורא עולם אומר ורעך ושמח בליבו, ואומר שאין לו קנאה אפילו לא בלב הלך שלו. גם אחד כזה יש לו נגיעה. ודאי ברמתו, מי אנחנו, כך הוא כותב הרב, הוא מביא ראיות עד כמה גדולי ישראל כן היה צריך לנהוג בהם כבוד. וכשלא נהגו בהם כבוד, הם העדיפו למות מאשר לחיות חוני המעגל. הגמרא כותבת במסכת תענית, שהוא קרא את הפסוק, היינו כחולמים. והוא אומר שבעזרת השם בעתיד יבוא זמן שאנחנו נראה את החיים כמו חלום.
המכון היה מעגל, איך אפשר 70 שנה כמו חלום? מה, אדם יכול לחלום 70 שנה? אומרת הגמרא, הוא היה בדרכו לבית המדרש, הוא ראה איזה אחד נוטע עץ חרובי. החרוב נותן פירות רק אחרי 70 שנה. נתת היום עץ חרובי, עוד 70 שנה יצא הפרי הראשון. לא מגדל פירות מיד. מסתכל עליו, אמר, תגיד לי, למה אתה נוטע את העץ הזה? זה גם ככה לא תהנה ממנו. אתה נראה לי בגיל 60, מה לך ולעץ הזה? אמר לו, תראה, כמו שאני באתי לבית הזה ומצאתי עץ נותן פירות, סימן שסבא שלי נטע, גם אני נוטע על הנכדים שלי. הלך, אומרת הגמרא, היה עייף, ישב בצד, נרדם, קודשה בריחו, הפיל עליו תרדמה. יצא סלע, חיסה אותו. איפה חוני נעדר? לא יודעים איפה הלך. כל העולם מחפשים אותו, אין, חוני המעגל איננו. 70 שנה ישב. מה כותבת, תרדים אותו 70 שנה. אחרי 70 שנה הוא תעורר. אתה אמר, ישנתי טוב, הוא לא יודע כמה הוא ישן, הוא בעצמו לא יודע. הוא תעורר, יוצא החוצה, רואה את הזה שנתת העץ, כותב חרובים. אומר לו, תגיד לי, אתה אבל לפני שעה, שתלת את העץ הזה, איך? אומר לו, על מה אתה מדבר? כבודו, אני לא יודע על מה אתה מדבר, העץ הזה, סבא שלי נטע אותו. אמר, סימן, ישנתי 70 שנה. הבין שזה היה מן השמיים ללמד אותו. טוב, קיבל, מה יעשה עכשיו? נרדה. הלך לבית מדרש, נכנס, הוא שומע את כל הלומדים שם מדברים ביניהם, ואחד אומר לשני, היום הסוגיה ברורה, כמו בתקופה של חוני המעגל. אז הוא שואל אותם, תגידו לי, חוני קיים? אמרו לו, מסכן, חוני נעלם, לא יודעים איפה הוא כבר 70 שנה, אבל הבן שלו גם נפטר, הנכד שלו קיים. אמר להם, זה אני חוני. רוצה שהבן שלו יזהה אותו, אמרו לו, הבן, אמרו לו, איך אתה חוני? תעשה טוב, אדון. אומרת הגמרא, אמר לה, שאלו אותי שאלות, שאלו אותו שאלות בהלכה. הכל היה עונה, מתרץ יפה. לא קיבלו. אומרת הגמרא, לא נהגו בו כבודו הראוי לו. היה לו צער. הגמרא כותבת שהוא ביקש מבורא עולם שיערו אותו. באמת. שואל הרב גלינסקי, אני לא מבין. חוני המעגל זה אדם קודש קודשי. אדם שהקדוש ברוך הוא אומר עליו זה כמו הבן שלי, כמתחתה, כבן המתחתה בפני האב. מה שמבקש מקבל, תוריד ככה גשם יורד, תעשי ככה, תעשי ככה, מה שמבקש קורה. הוא אומר אני לא מבין, מה חוני לא ידע שיפה שעה אחת של תשובה ובתורה ומעשים טובים בעולם הזה מכל חיי העולם הבא. אז מה הם לא עושים לך כבוד? לך לישיבה, קח סטנדר, תשב בפינה, תשב תלמד, מה אכפת לך, עושים לך כבוד או לא עושים לך כבוד? אז לא עושים לך כבוד. תלמד תורה, תעבוד את השם. אומר לנו מכאן, אנחנו רואים שהאדם יכול להיות גדול ככל שיהיה. אם אתה לא נוהג בו כבוד, אין לו טעם לחיות. ואפילו אם זה יכול להיות. כמה אדם צריך לשים לב לזה? אם זה הגדולים האלה בעולם, חוני המעגל, כמה צריך לנו כבוד בחבר שלנו, באדם רגיל, באישה, בילד. אלה צריכים יותר כבוד. כמה אנחנו צריכים להשתדל בזה? אם חוני שהוא כזה גדול, זה הפריע לו עד כדי שהוא היה מוכן למות. כמה אנחנו צריכים להיזהר לכבד אחד את השני? ואתם יודעים, אחד מהשאלות ששואלים את האדם אחרי 120, המלכת את חברך עליך? תגיד לי, החבר שלך היה כמו מלך? איזה מלך? אתה צריך להתנהג אליו כמו מלך. לכבד אותו, להתנהג אליו בכבוד הראוי לו. ואם לא, הקדוש ברוך הוא לא שמח. כי רבותיי, קרים כשברא, הקדוש ברוך הוא תעליו, אומר אליהו הנביא בתנא דבי אליהו, אמר בורא עולם בעיניי, ראו איזה עולם יפה הבאתי לכם. כלום חיסרתי בעולם מכלום בשבילכם. תראו איזה עולם יפה. מה אני מבקש ממכם? אומר בורא עולם, כך אליהו הנביא כותב, מה אני מבקש ממכם? הבאתי לכם עולם שלם. אני מבקש ממכם דבר אחד, שתהיו אוהבים זה את זה, מכבדים זה את זה ומוקירים בנים זה את זה. זה מה שהשם רוצה. תאהבו אחד את השני, תכבדו אחד את השני. רבותיי היקרים, זה דבר חשוב. אסייר לכם בעוד שתי דוגמאות שמביא הרב גלינסקי, עד כמה לכבד את הזולת, ואפילו יהיה הגדול ביותר, זה חשוב שהשם מוכן להתערב כדי שיהיה כבוד לאדם. רבי יוסף, בנו של רבי אלעזר, נכדו של רבי שמעון בר יוחאי, בתחילת ימיו, קצת לא היה בדרך הנכונה. בא כותב דברים קשים מאוד.
אחר תקופה, שמע על זה, רבי כאב לו, הלך לקח אותו, החזיר אותו בתשובה שלו. נהיה תנה, רבי יוסי ברבי אלעזר, רבי אליעזר. רבי אלעזר בזו של רבי שמעון. כשנפטר, רצו לקבור אותו במערה. עם רבי אלעזר ורבי שמעון, אומרת הגמרא, היה נחש בפתח, לא נתן להם לקבור אותו. אמרו לו, זוז כבודו, נחש, תן לנו לקבור את הבן אצל האבא. לא רצה לזוז. תן לנו לקבור את הנכד אצל הסבא. לא רצה לזוז. לא רצה לזוז על הנחש. העם התחילו להגיד, אם הנחש לא מסכים שיקברו את רבי יוסי ליד רבי אלעזר ורבי שמעון, סימן שכנראה התשובה לא הייתה תשובה כמו שצריך. אם הייתה תשובה, למה לא יקברו אותו שם? אומרת הגמרא, יצתה בת קול ואמרה, לא, לא שהם גדולים ממנו, חס ושלום, לא, הוא צדיק הם אותה. אלא שהם הצטערו בצער מערה, הרי הם היו 12 שנה במערה, רבי אלעזר ורבי שמעון, והוא לא, הם לא יכולים להיות ביחד. שואל הרב, אני לא מבין, מה היה צריך בורא עולם להתערב? אז אנשים מדברים, אז מה אם אנשים מדברים? שידברו, אם יש להם בעיה, זה שלהם. מדברים על צדיקים, הם שלמו על כך. מה השם צריך להוציא קול מהשמיים, ללמד שהוא צדיק? הוא כבר נפטר, וכי אכפת לו מה ידברו עליו, וכי אכפת לו מה יאמרו עליו. אמר הרב מכאן שכן, יהיה תנה מחיי מתים במאמרו. הרי מוזכר שאומר בתלמוד הוא מקים מתים. הולך לבית חיים, אומר, תקום אתה כאן. שחוט יחיה אותו. רבי זרע, שחטו אותו בסעודה של פורים, בבוקר הבין הרב שעשה מה שעשה, הזמין אותו אצלו, שתו יותר מדי, שחל אותו. בבוקר ראה אותו ככה, אמר, מה עשיתי? אמר לו, תקום יחיה אותו. לכן מה מספר? שנה אחרת, עוד פעם הזמין אותו לסעודה, אמר לו, לא כל יום פורים, עזוב אותך, לא בא אצלך. אתה מבין מי זה היה התנאים? שחט אותו, רואה לו את הראש, יחיה אותו. התנאים ככה היו. כל אחד קטן שבהם, אומרת הגמרא, קטן שבתנאים מחיים מתים. זה הקטן. זה מה אכפת לו עכשיו, גם דיברו עליו. הוא כבר בעולם העליון, דיברו עליו. אומרת, אומר לנו הרב, לא. אם בורא העולם היה צריך להוציא קול מהשמיים כדי לדבר טוב על אותו רבי יוסי, כדי שלא יזלזלו בו, סימן שאפילו לאחד כזה, ואפילו אחרי הפטירה, כן מפריע שפוגעים בו וזלזלים בו. ואותו דבר היה עם רבי עקיבא ורבי אליעזר בן הורקנוס רבו, שהתפלל וירדו הגשמים ויצא בת קול. לא שזה גדול מזה, אלא שזה מעביר המידותיו וזה לא. גם כאן אומרים שהקדוש ברוך הוא היה צריך להתערב כדי לדאוג לכבודו של רבי אליעזר הגדול. רבותיי היקרים, מכאן הרב מלמד אותנו שאם הקדוש ברוך הוא כל כך דאג לכבודם של הקדושים האלו ולכאורה אם היה צריך סימן שזה היה נצרח, אם לא היה נצרח מה היה צריך להתערב בין השמיים, כמה אנחנו צריכים לנהוג כבוד בזולתנו. רבותיי, זה ימי ספירת העומר. כל המנהגי האבלות זה רק תזכורת. בניי, תתבוננו, תסתכלו, תראו כמה היה כדאי לי להפסיד תורה רק כדי שיהיה כבוד בין אחד לשני. ומה זה הפגיעה? מה אתם חושבים? מה הם היו עושים? פוגעים אחד בשני? יורדים אחד על השני? חס ושלום. זה תנאים, הם לא ככה מתנהגים. עכשיו אומר, או שהם לא היו מפרגנים אחד לשני. זה היה התביעה עליהם. זאת אומרת, לא מפרגנים. אחד היה אומר, סברה טובה בלימוד, השני היה דוחה אותו. לא, זה לא שני. תגידו איזה מילה טובה אמרת, איזה רעיון יפה, באמת מחשבה שלא חשבתי עליה. כל הכבוד. תפרגן, תגיד מילה טובה. לא היו אומרים מילה טובה. זה התביעה עליהם. על זה הרגו אותם. הם היו גדולים. הם היו אנשים עצומים. בגלל זה הם נהרגו על כאלה דברים. אבל תראו כמה יש טענה. ואדם אומר לך דבר טוב. למה לא תגיד לו מילה טובה? כל הכבוד. איך לא חשבתי על זה? אני מעריך את זה. באמת, זה מחשבה של חוכמה. למה לא היה עלי לך? אתה רומם את הבן אדם בשתי מילים, אתה נותן לו שמחה, אתה נותן לו להרגיש טוב עם עצמו. זה רבותיי היקרים, העבודה שלנו. לפי שיטה אחרת, הם לא היו קמים ככה אחד לשני, הרי הם היו קדושים, כל אחד מהם מותנה בפני עצמו. אז הם לא היו צריכים לעמוד, אבל כשאחד היה נכנס, היה צריך לקום לו כך, זה הם לא עשו. תראה על מה תבעו אותם ולקחו אותם מן העולם. 24 אלף איש, כל יום 700, מעל 700 לוויות. אנחנו בעבודות. פוגעים, מזלזלים, עוקצים. חושבים שהדברים הם רבי כך. חס ושלום. רבותיי היקרים, כל המכנה שם לחברו, אין לו חלק לעולם הבא. צריך
להיזהר. אם אדם מחליט לתת לשני איזה תואר של גנאי, הדביקו לו, וזהו, מעכשיו הוגעים בו. מסכן, עשה איזה טעות פעם אחת, ומסכן, ומאז נדבק לו הכינוי הזה. הוא כבר רגיל בזה, מה יעשה? אבא, מה אתה חושב שהוא לא נפגע? וכבוד לדיבור הזה. כמה צריך להיזהר בכבודו של האחר? כי ללא זה אין לנו תורה, רבותיי. אם אין את היסוד, אין את התורה. אתה לא יכול לעשות בניין, לבנות בניין בלי יסוד. ובניין בלי יסוד ברוח הראשונה הוא נופל. זה לא יחזיק. זה העבודה שלנו בימי העומר. כל המנהגים הם טובים, אבל המנהגים הם רק תזכורת לעיקר. בניי, תאהבו זה את זה, תכבדו זה את זה, תוקירו פנים זה לזה. יהי רצון שנזכה בידת השם, לתקן את ההנהגה של בן אדם לחברו, נזכה על ידי זה להיות כלים ראויים להשראת השכינה ולקבלת התורה בידת השם. אמן, כן יהי רצון.